שלום לכולם, אנחנו בסעיף ג' של שאלה 6 מבגרות חורף 2014. בואו נקרא את כל השאלה, אני כאן. בבית הספר שיוסי תמר ואורי לומדים בו, הציון השנתי של כל תלמיד הוא ממוצע הציונים של 5 עבודות. שימו לב, ציון שנתי הוא הממוצע, כן? אז אנחנו בסעיף ג'. אורי הגיש 2 עבודות וקיבל את הציונים 98 ו-52. או 52 ו-98, עליו להגיש עוד 3 עבודות. שואלים אותנו, מהו הציון השנתי? שימו לב, ציון שנתי. אמרנו קודם שציון שנתי זה ממוצע של 5 עבודות. מהו הציון השנתי הגבוה ביותר שאורי יוכל לקבל? וכאן כתוב לנו, אורי יוכל לקבל ציון מ-0 עד 100 בכל אחת מהעבודות. אז אנחנו נרים קצת את המסך. ומה אתם חושבים? תעצרו כאן את הסרטון ותנסו לענות בעצמכם על השאלה הזאת. מה אתם חושבים? מהו הציון הגבוה? בעצם שואלים אותנו מה? כאשר שואלים אותנו מהו הציון השנתי, שואלים אותנו בעצם מהו הממוצע. כי אמרו לנו שציון שנתי של 5 עבודות שווה לממוצע. ממוצע הציונים. השנתי, כן? אז מה אתם חושבים? יש לי ככה. אני רוצה למצוא את הממוצע, נכון? אני יודעת שהממוצע זה סכום הציונים. נכון? חלקי מה? כמות. העבודות או הציונים, לא משנה. אז מה אומרים לנו כאן? שסכום הציונים זה מה? זה ככה. הממוצע שווה, שואלים אותי מהו הציון השנתי הגבוה ביותר. אז הממוצע שווה למה? אמרו לנו 98 ועוד כמה? 52. ועוד, אנחנו לא יודעים מה, ועוד משהו. מה אתם חושבים? מה זה יהיה? חלקי מה? חלקי 5, כי יש 5 עבודות, 5 ציונים. אז אם אני רוצה לקבל את המקסימום שאני יכולה בכל אחת מהעבודות, ציון מקסימלי, מה הוא יכול להיות? יפה, 100. נכון, מי שאמר 100 צדק. אז אם בכל אחת משלוש העבודות האחרות הוא יקבל 100, אז יהיה לו את הציון השנתי הגבוה ביותר. בואו נחשב כמה זה. אז 100 ועוד 100 ועוד 100 זה 300, 398 ועוד 52 זה 450. חלקי מה? 5. וזה שווה למה? 90, נכון. אז הממוצע של אורי בעצם הוא 90. התשובה לגימל תהיה ככה. הציון השנתי הגבוה ביותר שאורי יוכל לקבל הוא 90. נכון? הנה, אז יש לנו כבר את התשובה. זאת התשובה. כן, כבר היה לנו אותה פה. אנחנו נכתוב אותה. זהו. אז הנה, אנחנו... זה לא היה קשה, נכון? אמרו לנו שהוא יוכל לקבל ציון מ-0 עד 100. ואנחנו רוצים שזה יהיה הציון השנתי הגבוה ביותר. אז ניקח את הציון הגבוה ביותר שעליו לקבל בכל עבודה. להתראות בשיעור.